السلام كيف بغيتي تخبي لا ما تاع باش اميغو شلخ لي اوت كام دبر نخمدين بونير على خمس رجلتي لا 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 تمتم نخون بعرفت تمكرون لزا تمتم אבל זה מילה יפנית חבר'ה אז קוראים לזה צומו צומו אני אקרא לזה צומו צומו אם אתם רוצים לקרוא לזה צומו צומו בארץ זה בסדר אז אני מקבלת בובה פלוס 5 מדבקות אז סדרה 3 וחדש צומו צומו כן אתם קוראים לזה צומו צומו מטלים נוצצים זה כזה מעניין נראה מה מאחורה מראים לכם פה הנדירים מה אתם חושבים? אני אקבל משהו נדיר וזה כל הדמויות איזה כיף 25 פלוס בובות חדשות לאיסוף וזה עולה 7.90 ותספרו לי בתגובות אם אתם אוספים גם בובות של צומו צומו מדבקות אם אתם אוהבים את המשחק יש לי את המשחק הזה על הטלפון שלי על האייפד שלי על מה שאתם רוצים ואני נורא נורא נהנית ממנו אז בואו נפתח את כל הדברים המגניבים האלה אז לפני שאנחנו פתחים נכון אמרתי שנפתח אני קיבלתי גם מגזין של השכונה אני לא מכירה, אני שמעתי על הסדרה, אבל אני לא מכירה את הסדרה אישית. יש לי פה כמה מדבקות של... אותה אני מכירה, את השחקן הזה, כן. ועוד כמה מדבקות של אמוג'ים. אמוג'ים זה הולך לקיר המדבקות שלי, חכו ונפתח את זה. מדבקות, יש לי מדבקות של גברת פופ. יש לי פה מדבקות של אמוג'ים לבבות. ואמוג'י מחייך. או, נהדר, כמה שאני אוהבת. ומדבקות כאלה מי שיכול לספר לי בתגובות בקטנה בכמה נקודות על מה הסדרה את השחקן הזה אני מכירה אני כאילו ברור שאני מכירה אותו 123 יש לי פה 63 יש לי פה 28 ו-13 תספרו לי בתגובות אם אתם גם יש לכם את החוברת הזאת ועם הכל אז אני אדביק את זה טיק טק אוקיי, הדבקתי את הכל אז כמובן תספרו לי על הסדרה הזאת ואם יש לכם גם את החוברת הזאת ואם אתם אוספים מדבקות ככה כל השקיות נראות יש לי פה 10 שקיות אז בואו נפתח את ה-10 אני מקווה שאני אקבל את הנדירים זה נראה ממש כיף הבובה הראשונה, טדאם! קיבלתי את הקוף של אלאדין! גמד הזה משבעת הגמדים ג'יני מאלאדין ברח לי מצעצוע של סיפור אלסה, כמובן אלסה, מי לא מכיר את אלסה? ברח לי מהראש יואו, ברחה לי מי זאת? תגיבו לי למטה אז קיבלתי קוף, אז בואו נפתח את כל השאר אז סיימתי לפתוח את הכל, וקיבלתי מכל הפתיחות גם המון, אבל המון המון מדבקות, כמו שאני אוהבת, אני אשים את זה בקיר המדבקות שלי, איזה כיף, יהיה ממש כיף להדביק את זה. אז קיבלתי 3 קופים כאלה, של קוף של אלאדין, קוראים לו נראה לי אבו, והוא ממש חמודי כזה, תראו אותו מנצנץ, יואו, נראה כזה מתוקי. אז חשבתי שזה חזרזיר כי הם אותו צבע, זה חזרזיר וזה החתול מאליסה בארץ הפלאות אם אני לא טועה תראו את הזנב ולא, אין זנב, יש לו פסים כאלה גם לא יש אוקיי, ממש נחמד, אני ממש אהבתי, הם נראה ממש מהממים יש לי פה את הגמד משלגיה ושבעת הגמדים הוא ממש גם חמוד יואו, איזה מתוקים ומנצנצים כאלה יש לי דמות מאליסה בארץ הפלאות, נראה לי הוא כובען המשוגע, אני לא בטוחה איך קוראים לו, אבל כן קיבלתי אותו. יש לי את סימבה, עין שלו קצת עקומה, או שהוא פשוט נוזל, אבל עדיין הוא חמוד מאוד. אז בסוף קיבלתי את השני דמויות מספיישל אדישן, נראה לי זה פומבה וזה דורי. הם ממש חמודים, הם כאלה יפיפים והיה ממש ממש כיף רק חסרה לי דמות אחת ואני מקבלת את כל ה-Special Editions אני אראה לכם למה אני מתכוונת אז בכל שקית הגיעו דמויות, 5 מדבקות ופה יש לי את הנדירים, יש לי רק 2 חסר לי רק את הנדיר הזהב
וואו, יהיה כיף אם אני אשיג אותו. היה ממש ממש כיף. תספרו לי בתגובות אם אתם גם אוספים דמויות של צומו צומו. אז קווה קווה דלה אומה, קווה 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 פשש. לא! הוא הפך אותנו, את כולנו. שים את הזנה. אני אעזור לכם. פשש, פשש, לך, מפה. יאי, שים בגיבור.